בשבועות אצלנו בשכונה כל אחד מכין טנא בצורה שונה. אמא של רונה מעצבת בגדים, אז הם הכינו יחד טנא מבדים. בטנא של לירון היו כמעט כל הדגלים. טוב, זה בגלל אבא שלה שהוא מדריך טיולים. אייל עבד עם סבא שלו הקבאי כמעט יומיים כדי להכין טנא שגם משפריץ מים. ויש את הטנא של משפחת הכדורגלנים ועוד המון תנאים, שונים ומשונים. אבל אם שואלים אותי מה אני רוצה יותר מהכל, את מה שבטנא כבר לאכול. לכבוד שבועות, תנובה מחלקת מאות אלפי סלסילות טנא מתנה שתוכלו לעצב עם כל המשפחה. פרטים בפייסבוק. חג שבועות שמח. תנובה, לגדול בבית ישראלי.